אנחנו נסכים שירשמו בתעודת זהות שלנו ישראלי, או שאנחנו נבקש שירשמו במקום לצד הלאום פלסטיני. כן, לכולנו, כן. כן. טוב, חברים, אני אגיד דברים לא נעימים. אני, להבדל מהשכן שלי, אמל, אני לא מקבל את כל הסעיפים שהוא קיבל בחוק הלאום. אני רוצה מדינה דמוקרטית שוויונית לכולנו. אני בן המקום הזה. אני מרגיש שלם עם המולדת, עם ההיסטוריה, עם הגיאוגרפיה, ולא רוצה שום יתרון ליהודים עליי אני, ולא רוצה שום יתרון לי על היהודים. זה שיש אנשים שמקבלים 1, 2, 3, 4, 5, אבל מסתייגים מסעיף מסוים או אחר, חברים, אני בן אדם, תאמינו לי, ממקום של כבוד עצמי, ממקום של כבוד עצמי, כבוד לי. אני לא רוצה לחיות במקום, במולדת שלי, פחות מכל לאום אחר. גאה ששירת בצבא. חברים, אני קורא לסרבנות. אני רוצה שלום. אני רוצה סוף כיבוש. אני רוצה מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. שיהיה שלום פה. שיטיב עם היהודים והערבים כאחד. יש לי משנה מאוד סדורה, שהיא משנה של שלום ושל שוויון ודמוקרטיה, אבל שוויון אמיתי. אני יודע כמה מגילת העצמאות חשובה לרובכם, גם מבחינה רגשית. אני יודע את הדבר הזה. אבל גם ממקום של בן אדם שמחפש שותפות, מגילת העצמאות נכתבה על חורבנות העם שלי, אני. חברים, אני בן העיר חיפה. בשנת 47 היינו 70 אלף ערבים. בשנת 49, 1,500 ערבים. הדודים שלי אני. המשפחה שלי אני. אני איבדתי את הכל. אני לא גאה במגילת העצמאות. וכתבו אותה רק יהודים. ואני מחפש שותפות מלאה. אני רוצה לכתוב מגילה שנכתוב אותה ביחד, יהודים וערבים ביחד. האם האמירה הזו של שוויון עמוק, אמיתי ואסטרטגי, האם היא מאיימת על מישהו? אני חושב שאי השוויון מאיים עלינו. אני חושב שהמשך הכיבוש מאיים עלינו. אני חושב שהגזענות מאיימת עלינו. אבל כבוד, גם עצמי, גם לאומי, לכולנו, לחיות במדינת שוויון, מדינת דמוקרטיה אמיתית, זהו החוסן האמיתי לכולנו, יהודים וערבים כאחד. חברים, המדינה היהודית מבחינתנו, זה לא עניין תיאורטי. זה שהמדינה, מאז הקמתה עד עכשיו, בנתה 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים ואפס לערבים, זה תוצאה, סליחה, מהתפיסה הזו. שאנחנו קמנו בשביל עם אחד, לא בשביל כל האזרחים. זה שיש 40 כפרים בלתי מוכרים בנגב, אין בהם מים, חשמל, מערכת חינוך. זו לא טעות. זה חלק מהפרויקט שקם בשביל עם אחד, רק בשביל עם אחד, ולא בשביל כולנו. כל מה שאני מחפש זה שיהיה לכולנו, יהודים, ערבים, כאחד, אני מחפש שוויון אמיתי. מילים קשות, אני חושב בכל מקום אחר בעולם, זה הכי טבעי, ואפילו מרכז, אפילו לא שמאל, אפילו לא אמרתי כלום. כל מה שאני מחפש, זה זכויות פרט וזכויות לאומיות. תן לי בבקשה. איימן, לא, הנאום הוא מאוד יפה, אבל היו פה שאלות. תתייחס לשתי השאלות האלה, אנא ממך. כן, אני מסיים כך. לגבי זכויות לאומיות לערבים, קודם כל, יש כמה זכויות לאומיות לערבים. למשל, השפה הערבית הייתה שפה רשמית לפני חוק הלאום. היא לא פקעה באף אחד. אני בן אדם מאמין שיותר מתרבות אחת עדיף על רק תרבות אחת. יותר משפה אחת עדיף על רק שפה אחת.
אני בן העיר חיפה, אני בוחר במקום שיש שהוא רב תרבותי, זה רק מוסיף לי ורק מעשיר לי. מה גם, חברים, אני כל כך בטוח בזהות הלאומית שלי, אני לא מפחד להיות חלק מהחברה בכלל, להיות, לדבר אתכם, לפגוש אתכם, כי אני מלא ביטחון עצמי מבחינה לאומית. אני, יש לי משוררים כמו אבו טייב אל-מותנבי, יש לי ספרים של תרבות ערבית, מה אני מפחד להיות חלק ולהיות מעורב ולדבר ולהיות רב תרבותי? אני ממקום רב, ממקום מאוד בטוח בעצמו, אני כן רוצה את הרב תרבותיות הזו. עכשיו חברים, חלק מהזכויות הלאומיות זה כן להכיר בעוולות העבר. למה זה חשוב? תשמעו מה שאני אומר לכם, כי כך בונים את האזרחות המשותפת, כי כך נרגיש כולנו שייכים, כשכן מכירים בעוולות העבר ומתקנים אותם, ושיהיה שוויון אמיתי גם ברמה האזרחית גם ברמה הלאומית. לגבי מה שאמרת, אני חושב בתעודת זהות לא צריך לכתוב שום דבר, לא ישראלי, לא ערבי, לא יהודי, זוהי התשובה שלי. חברים, אני רוצה מדינה של צדק, של שוויון ושל דמוקרטיה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. בבקשה. אני חושב שמי שרוצה לחיות במדינה שוויונית צריך לקבל את כל החובות וכל הזכויות של המדינה שלו. אבל אני רוצה להגיד משהו לאיימן עודה. הנשים הדרוסיות שלא משרתות בצבא, הן משרתות בשירות לאומי. לא, לא. קודם כל, אפשר לעשות שירות לאומי, אפשר לעשות שירות אזרחי, ואני רוצה להגיד לך. כן, אני רוצה להגיד לך ולמנהיגים הישראלים של לאורך כל השנים, לך ולכל החברים שהיו לאורך כל השנים, הנהיגו את האוכלוסייה הערבית. וגם לראשי הממשלות לאורך כל השנים. אני חושב שהפספוס של האוכלוסייה הערבית משני הצדדים של המנהיגים הוא פספוס ענק. אחד הנכסים האסטרטגיים של מדינת ישראל, יש כמה, לא הרבה, אחד הנכסים זה המגזר הערבי, 20% מהאוכלוסייה. זה שהמנהיגים שלנו, היהודים, לאורך כל השנים דחקו אותם הצידה, וזה ש איימן עודה וחבריו אומרים שאנחנו רוצים להיות שווים רק איפה שנוח לנו, לא כך לדעתי רוב האוכלוסייה הערבית חושבת. היום יש אלפי ערבים מוסלמים ונוצרים כמובן שמשרתים בשירות לאומי, וחבל שהנכס האסטרטגי הזה הולך הצידה ואנחנו דוחקים אותו. אנחנו זה המנהיגים היהודים והמנהיגים הערבים דוחקים אותו אל הפלסטינים. תודה רבה.